ערב טוב לכם, מיד המופע המשותף של הראל סקאט עם זמרת הפופ הכי אהובה בצרפת שהגיעה לארץ. מי זו ומה הם שרים? תכף תראו, והנה מה שעוד מצפה לנו בחצי שעה הקרובה. הערב בחדשות הבידור. הראל סקאט שובר שיניים בצרפתית בדואט עם כוכבת הפופ אליזה. הוא מתחיל להתכונן לקריירה בינלאומית. הלוואי חמסה. ערב טוב לכם, מיד נראה את החזרות למופע המשותף של הראל סקאט ושל זמרת הפופ הצרפתייה אליזה, שאתם מכירים בזכות הלהיט שלה, מואה לוליטה. היא נמצאת בימים אלה בישראל. ותודה רבה ליאם. תודה ליאון. אגב, הפעם הבאה שנתראה זה אחרי חופשת הקיץ שלנו. כן, אני אתגעגע עליך. גם אני אתגעגע אליך, ובטח גם הצופים יתגעגעו אלייך. אז חופש נעים שיהיה לך. חופש נעים. תודה. ומכאן אנחנו ממשיכים לשיתוף פעולה מסקרן במיוחד של הראל סקאט עם זמרת הפופ הצרפתייה אליזה שנחתה בישראל. אתם מכירים אותה בעיקר מהלהיט שלה, מואה לוליטה, אבל הפעם היא עולה על הבמה עם סקאט בערב מחווה לשיריו של הזמר הצרפתי סרז' גינסבורג. אנחנו הצטרפנו אתמול לחזרות לתעד את המפגש הראשון של השניים. אחרי שצילם גרסה בצרפתית לשיר מילים, הראל סקאט שוב שובר שיניים בצרפתית. סקאט הוא המשתתף הישראלי הבולט בערב המחווה לשיריו של סרז' גינסבורג, בין שורה של כוכבי זמר צרפתיים שהגיעו במיוחד וששמותיהם לא אומרים דבר למי שלא נולד שם. הוא ישיר עם אחת מזמרות הפופ המצליחות בצרפת, אליזה. Oui, c'est la première fois que je viens en Israël. Je suis très contente d'être ici et en plus pour rendre un hommage à une personne que j'aime beaucoup, à Serge Gainsbourg, quelqu'un que j'admire depuis toujours. הייתי בהופעת באילת וניגש אליי מישהו, אמר לי, שמעתי שאתה מופיע עם אליזה. אמרתי לו, כן, אמר לי, וואו, וואו. אמרתי לו, באמת? אמר לי, בטח, היא כמו מדונה שלנו. הצרפתית שלך? היא משתפרת, אני חושב, למרות שזה מאוד מאוד קשה, כי יש להם המון ניצורים שלנו אין בשפה. כמו במקום לשבת בבריכה בתוך המים וליהנות, ישבתי עם טקסטים ככה ושברתי את השיניים. המפגש הראשון בין סקאט לאליזה עבר במבוכה קלה. מפגשתם היום פעם ראשונה? כן, מביך, כמו כל מפגש ראשון. האמת, אני לא כל כך מכיר אותה. חוץ מאת השיר של המואה לוליטה. C'est la première fois que je le rencontre et puis je le connaissais pas, il est pas encore connu en France. אבל מהר מאוד מצאו השניים שפה משותפת והחלו בחזרות לדואט אותו יבצעו הערב. La voix brillait au fond de mes yeux. הדואט הזה אולי מסמן מגמה חדשה בקריירה של סקאט, אחרי שחתם על חוזה ייצוג עם סוכן אומנים אמריקאי שייצג בעבר זמרים כמו ביונסה, וויטני יוסטון ומריה קרי, הקריירה מעבר לים נראית עכשיו קרובה מאי פעם. אתה אומר שאתה עוזב אותנו? אנחנו קטנים עליך? לא, ממש לא. יש איזה קטע כזה שכל בן אדם שרק עושה איזשהו צעד כזה, מיד מחתירים אותו כהצלחה מאוד מאוד גדולה בעולם. אז רגע, לא התחלנו, לא עשינו כלום מדי. סרז' מניפיק, המופע של סקאט ואליזה, אגב, מתקיים הערב בבית האופרה בתל אביב, מי שעוד רוצה להגיע.